שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות כמובן. היום אספר לכם על הפיגמנטציה, או יותר נכון על ההיפרפיגמנטציה, שהם למעשה נקודות חומות או כתמים בעור, ואיך ניתן לטפל בהם בצורה טבעית בבית בשיטת הסדות בעצמך. אז ראשית נשאלת השאלה, מהי פיגמנטציה? אז פיגמנטציה מתייחסת לצבע עורנו. הרי ידוע שהמלנין נוצר על ידי תאים בעור, והוא למעשה אחראי לפיגמנט, לצבע העור שלנו. הפרעות בפיגמנטציה של העור גורמות לשינויים בגוון העור, בצבע העור, ושהוא למעשה נראה לא אחיד. ההיפרפיגמנטציה היא למעשה מצב שגורם לעור להקהות, וכך עשויים להופיע כתמים כהים על העור, שנקראים גם כתמי גיל או כתמי כבד מה שנקרא, וכתמי הגיל הם למעשה הסוג הנפוץ ביותר של היפרפיגמנטציה. ההיפרפיגמנטציה לרוב אינה מזיקה, אך לעתים היא עשויה להיגרם כתוצאה משימוש בתרופות מסוימות. התופעה כאמור נוצרת כתוצאה מעליית רמת הפיגמנט שנקרא מלנין באזורים מסוימים בעור, הנגרמת כתוצאה למשל מחשיפה לקרני השמש, או משימוש בתרופות מסוימות, או ממצבי דלקת בעור, בעיקר דלקות כרוניות. אקנה יכול לגרום גם לשינוי בפיגמנטציה של העור, שינויים הורמונליים, כמו למשל הריון ולידה, קושינג סינדרום, שזה מחלה של הפרשה עודפת של קורטיזול, ועוד. האנזים טירודינז נחוץ ליצירת הפיגמנט מלנין, ולמעשה עיכוב בוויסות הטירודינז ישפר את המצב. ניתן לעשות זאת על ידי שימוש בנוגדי חמצון שונים, כמו למשל ויטמין C, כמו למשל אבקת קקאו, או אלה ששותים שוקו, כמובן בלי הסוכרים, בלי תוספת הסוכר, אבקת קינמון שניתן להוסיף אותה למזונות מסוימים ולמשקאות מסוימים, תה ירוק שמכיל פוליפנולים כנוגדי חמצון, וצמח האלוברה. אז נשאלת השאלה איך ניתן לטפל בהיפרפיגמנטציה הזאת בשיטת הסדות בעצמך בבית. אז הטיפ הראשון הוא, לפחות לפי מחקרים מראים, ששימוש בחומץ תפוחים שמכיל את החומצה האצטית, שזה החומר הפעיל בחומץ תפוחים, אז מחקר אחד הראה שהוא עשוי להבעיר פיגמנטציה. איך עושים זאת? פשוט מערבבים בצורה שווה, כלומר יחס של 1:1, חומץ תפוחים ומים, ויש למרוח את התמיסה הזאת על האזורים הכהים ולהשאיר אותה ל2-3 דקות ולאחר מכן לשטוף. אציין שיש לחזור על הפעולה הנ"ל לפחות פעמיים ביום כדי להשיג תוצאות טובות. צמח האלוברה מכיל את האלואין, שהיא למעשה תרכובת דפיגמנטציה טבעית שהוכחה כמבעירה את העור ועובדת ביעילות על מצבים של היפרפיגמנטציה, כטיפול בהיפרפיגמנטציה. אז מה עושים? יש פשוט מאוד לקחת את ג'ל האלוברה בצורה טהורה כמובן ולמרוח אותו על האזורים של הפיגמנטים הכהים האלה, החומים האלה, ולפני השינה רצוי לעשות את זה ולמחרת בבוקר לשטוף את זה עם מים. כמו גם הוכח שתמצית תה ירוק עשויה בעצם להיות בעל אפקט של דפיגמנטציה כאשר מורחים אותה על העור. ולרוב במצבים הנ"ל אני ממליץ על חלק ממטופליי לאחר שתיית תה הירוק שלהם לקחת את שקית התה ולשפשף על אותם אזורים או על אותם אזורים כהים של הפיגמנטים של היפרפיגמנטציה, לצורך כמובן העברה, לשפשף את זה בצורה עדינה לאזורים עצמם. כמו גם ישנם רכיבים חשובים נוספים שחיוניים לבריאות העור, שהם האבץ, ויטמין C וביופלבונואידים, הם הרכיבים העיקריים שחיוניים לשלמות העור ובריאותו. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם, ואם אתם משוחרי הבריאות והכושר, אז יירשמו לערוץ כדי להישאר מעודכנים.